אני אספר לכם, לפני 4 או 5 שנים זה היה, הרב שלי, הרב רונן שאולוב, מקבל טלפון. הרב, אני רוצה שתגיע לבית חולים לניאדו עכשיו. הוא כמובן הכיר את הבן אדם, אמר לו, מה קרה, למה? אמר לו, הרב, אני צריך אותך עכשיו, הבן שלי במצב קשה, תגיע. במקרה לרב לא היה יום, באותו יום שיעור, שזה היה מאוחר בלילה, אני כבר לא זוכר. הרב מגיע לבית חולים, יושב ליד אותו אבא. רוצה להגיד לכם, קצת לא נעים לי, אבל האבא הזה זה אחד מהמלווים בריבית, אוהו, גדולים מאוד. והרב הכיר אותו, ישב לידו. אמר לו, מה אמרו על הילד? אמר לו, הרב, לילד שלי התגלה חיידק, לא עלינו, לא על אף אחד מישראל, בשם קאווסאקי. קאווסאקי זה דבר מאוד מאוד חריף, מאוד. זה מאוד נדיר גם. והרופאים אמרו שיש לו 48 שעות, 24 שעות לחיות. מה אני עושה? תגיד לי מה אני עושה? אמר לו, כמה כסף יש לך בחוץ? אמר לו, 2 מיליון, 2,200,000 שאנשים חייבים לי. אמר לו, יש לך את הרשימה שלהם? אמר לו, כן. אמר לו, יופי, תתקשר 1-1-1 ותגיד להם שאתה מוכל להם על הכסף. אמר לו, הרב, אני מוכן לעשות את זה. זה יקים את הילד? אמר לו, אני לא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא כבר נמאס לשמוע שאתה נותן לאנשים 24 שעות, 48. עכשיו הגיע שגם הזמן שגם אתה תשמע שיש לך 24, 48 שעות. והתחיל לעבור 1-1-1-1-1-1-1-1. לא ענה לו הבחור האחרון. נהג מונית, חייב לו כמה אלפי שקלים. לכולם הוא מחל על הכסף. אנשים חשבו שהוא השתגע. איזה 20,000, זה 40, זה 50. נשאר נהג מונית אחד שלא ענה לו. כנראה שהוא חשב שהוא חייב, שהוא רוצה את הכסף. התקשר לה מטלפונים אחרים, ענה לו, אמר לו, יעקב! אמר לו, מה? אמר לו, אני מוכל לך על הכסף. אמר לו, מה? רק עכשיו לקחתי ממך את הכסף. אמר לו, אני מוכל לך! תגיד לי שאתה מוכל לי גם! אמר לו, אני מוכל לך. הרב מספר, יום אחרי זה, הוא יוצא עם הילד שלו מהבית חולים. אתה איסרת אנשים? אתה גרמת להם, מה? להתייסר? לא קיבלת מוסר? כי דרך חיים תוכחות מוסר, אומר שלמה המלך. בא הקדוש ברוך הוא והוכיח אותך. במה? באיסורים שאתה עברת את האנשים. וקיבלת מה? קיבלת תוכחה, ניצלת.